בעזרת השם נעשה ונצליח, שמלאנו מחמה ורווח, שם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אנחנו בחודש אלול, בנות יקרות, שהקדוש ברוך הוא דופק לנו על הלבבות, מבקש מאיתנו, כל אחת ואחת מאיתנו, להשתנות. ימים שמתנה יקרה מפז, ואנחנו צריכות להבין שאנחנו צריכות לשנות את המעשים שלנו, שהמלך בשדה, שהקדוש ברוך הוא נמצא קרוב לכל אחת ואחת מאיתנו, ויש לנו הזדמנות להכין את עצמנו ליום הדין. כתוב לנו שבמוצאי שביעית בן דוד בא, וכל אחת מאיתנו צריכה לשאול את עצמה איפה זה פוגש אותנו. כשבן דוד מגיע, איפה זה פוגש אותי, איפה אני מונחת, איפה אני נמצאת. וכמו שדיברנו על זה בעבר, שאמרנו על אלול, אבל אנחנו צריכים לזכור שכל החיים שלנו זה אלול. כל החיים שלנו זה אלול. וצריך להכין את עצמנו ליום הדין, ליום התוכחה. ספרי חיים ומתים נפתחים לפניו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה נפלאה וקוראים לה תשובה. ואם נפספס אותה, פספסנו את החיים האלה. הוא נתן לנו מתנה נפלאה ששמה חיים. ובחרת בחיים, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את האפשרות להציל את עצמנו. וכמו שדיברנו בעבר, אם אתם זוכרות, למה אדם בא לעולם? מחלוקת בית הלל, בית שמאי, האם נוח לו לאדם שבא לעולם? נוח לו, טוב לו שהוא בא לעולם או לא טוב לו? המסקנה הייתה שלא טוב, עדיף שלא יבוא, אבל אם כבר בא, יפשפש במעשיו. הווה אומר למה באת לעולם הזה? בכדי לפשפש במעשיך, בכדי לבדוק איפה אתה לא בסדר, לא בכדי לנוח על זרי הדפנה וכל הזמן לטפוח לעצמך על השכם וכל הזמן להגיד לעצמך כמה אתה צדיק וכמה אתה בסדר, ובוודאי אתה הולך לקבל פני משיח צדקנו בשורה הראשונה. את באת לעולם הזה בכדי לבדוק איפה את לא בסדר, בכדי לחזור בתשובה, וזאת מתנה. כי אדם בא לעולם בכדי לפשפש במעשיו. מה זה לפשפש במעשיו? הווה אומר תשובה. הווה אומר שאנחנו צריכות להגיע למלך מלכי המלכים. אחרי 120 שנה כל אחת מאיתנו צריכה להכין תשובות, כל אחת מאיתנו צריכה להסביר למה וכמה ואיך ומדוע. למה לא הקפדתי על האורך של החצאיות? למה לא הקפדתי על האורך של השרבולים? למה לא הקפדתי על הפה שלי? למה לא הקפדתי על הכבוד לבעל? למה לא הקפדתי להגיע תמיד לשיעורי תורה שנותנים לי מוסר בכדי שאני אבין שאני צריכה להשתנות? למה אני לא הקפדתי? אנחנו צריכות לזכור שכל החיים שלנו זה אלול. וכמו שאומר הנועם אלימלך, שיש אדם ששומע תקיעת שופר פעם בשנה, אבל יש אדם ששומע תקיעת שופר כל השנה. ואני הקטנה ועלובת נפש אומרת שיש אדם ששומע תקיעת שופר כל החיים. כל החיים אדם צריך לשמוע את תקיעת השופר שאומרת שפרו מעשיכם. כל הזמן אנחנו צריכות להכין את עצמנו לעולם הבא, להכין את עצמנו לקבל פני משיח צדקנו. איך זה תופס אותנו? באיזה נקודה זה תופס אותי? לצערי הרב, אני אומרת לכם שהרבה דמיונות, הרבה בלבולים של אנשים בטוחים, אני הולך לקבל למשיח, ודאי, אני כבר אסתדר עם הקדוש ברוך הוא אחרי 120 שנה. צריך לזכור שאנחנו בימים נפלאים, אנחנו לפני יום הדין, ויש לנו הזדמנות לקנות חיי עולם הבא, יש לנו הזדמנות לקנות גן עדן, יש לנו הזדמנות לקבל גאולה נצחית. לכל העולם, בנות יקרות, השאלה היא כל אחת איפה זה תופס אותנו. המסופר שקצת לפני חורבן בית שני, צבא רומי בפיקודו של אספסיאנוס כובש את רוב חלקי ארץ ישראל. ולאחר הרבה תחבולות והרבה סיכונים, מופיע רבי יוחנן בן זכאי בפני אספסיאנוס ואומר לו, שלום עליך אדוני המלך, שלום עליך אדוני המלך. אומר לו אספסיאנוס, אתה חייב פעמיים איתה. אתה חייב פעמיים איתה. אומר לו אספסיאנוס, למה? אומר לו אספסיאנוס, למה אתה חייב פעמיים איתה? דבר ראשון, בגלל שקראת לי מלך ואני לא מלך. דבר שני, אם אני מלך, איפה היית עד עכשיו? אם אני מלך, איפה היית עד עכשיו?
אם הקדוש ברוך הוא המלך, איפה אנחנו עד עכשיו, בנות יקרות? כל אחת מבינה שזה ודאי מלך מלכי המלכים. כל אחת מאיתנו מבינה שוודאי השם אתה אדון הכל, אתה מלכו של עולם. אבל אם אני מלך, איפה היית עד היום? אם אני מלך, איפה היית שדיברת לשון הרע ולא הפסקת? אם אני המלך, אז המליכה אותי, את מקבלת על עצמך פעמיים ביום עול מלכות שמיים. איפה היית עד היום? איפה היית עד היום? אם הקדוש ברוך הוא המלך, איך את מעיזה לצאת ככה לרחוב? אומר לו, אתה חייב פעמיים מיתה, כי קודם כל אני לא מלך, אבל אם אני מלך, איפה היית עד היום? סופל רבי אהרון מקרלין זצ"ל, שיום אחד התחיל להתפלל תפילת ראש השנה, וחתם המלך, הוא בא להגיד הקדוש, ופתאום הוא נפל ואיבד את ההכרה. פתאום הוא נפל לבית ההכרה. כשהוא התעורר, שאלו אותו, הרב, מה קרה? מה קרה, הרב? אמר, נזכרתי בגמרא, שאם אני מלך, איפה היית עד היום? קיבלתי כזה פחד, שאחרי 120 שנה, נבוא לקדוש ברוך הוא ונגיד לו, השם, אתה המלך. הוא יגיד לי, איפה היית עד היום? כי אנחנו ממליכות את הקדוש ברוך הוא בהתנהגות שלנו. אם אני מלך, בואי תוכיחי לי שאני המלך שלך. כי אם אני המלך שלך, את צריכה לשמוע לחוקים ולמשפטים שאני אומר לך. אם אני מלך, איפה היית עד היום? כל אחת מאיתנו ודאי יודעת שהקדוש ברוך הוא השם, הוא אחד, הוא שמו אחד השם. אלא אם אנחנו מקיימות את זה בפועל, בכל רמח איבריי ושסה גידיי. אנחנו צריכים לזכור שכל החיים שלנו זה אלול. אנחנו צריכות להגיע לראש השנה, שבראש השנה מה זה? המלכתו של הקדוש ברוך הוא. אני ממליכה אותך השם עליי. אני ממליכה אותך שאתה המלך, ואני מקיימת את כל מה שאתה אומר. אבל אם אני מחליטה שיש דברים שאני עושה, ויש דברים שאני לא עושה, אם אני מחליטה שאני מתחילה ללכת ברחוב עם כיסוי ראש ומתחיל באמצע הראש, יש פה בעיה. אם אני מחליטה שאתה המלך, אבל אני לא מכבדת את בעלי, אז אתה לא באמת המלך, או שאני באמת לא מבינה מה אתה רוצה ממני. אם אתה המלך ואני יוצאת לרחוב בלי גרביים, אז אתה לא באמת המלך, אין וכאילו, באולי, בנדמה לי. אבל אם אתה המלך, אבא, אם אתה המלך שלי, אני עושה כל מה שאתה רוצה. אין לי אפילו שום שיקול של נוחות, של זמן, של זה מתאים לי, זה לא מתאים לי. אני לא יכולה לקחת איזושהי נפה ולנפות. זה מתאים לי, זה לא מתאים לי, זה בא לי, זה לא בא לי. אין מציאות כזאת, כי אם אתה המלך, אני יודעת, אבא, שאתה לא אוהב שאני הולכת לקניונים. אני יודעת, אבא, שאתה לא אוהב שאני הולכת למקומות מעורבים. אני יודעת, אבא, שאתה לא אוהב שאני הולכת לאירוע מעורב. אני יודעת מה אתה רוצה ממני, ואני אקיים את הרצון שלך בשלמות, אבל כואב לי, אף על פי כן אני עושה. זאת הנקודה, בנות יקרות, אם אני מלך, הוא אומר לו, איפה היית עד היום? רבי אהרון מקרלין נפל מהפחד. הוא הבין שיום אחד אני צריך לעמוד מול המלך, הוא צריך להסביר את המעשים שלי. יום אחד אני צריך לתת תשובות. יום אחד אני צריך לתת דין וחשבון על מה שעשיתי ועל מה שלא עשיתי. על כל הפעמים שהגלתי פינות ולא רציתי ולא בא לי. סליחה, לא מתאים לי. לא מתאים לי. לא מתאים לי. אז אל תעבדי על אף אחד שהוא המלך. כי אם הוא המלך, תתנהגי בדיוק כמו שהוא מבקש ממך. כמו שהוא מבקש ממך. אמרו לנו בגמרא שמשל הדבר דומה לתייר שהלך בדרך ויצא לטיול, ופתאום נהיה חושך. היה תייר אחד שהלך לטיול, ופתאום באמצע נהיה חשוך, וראה מישהו ששומר על השדות. בשפה של הגמרא זה נקרא בורגני. שהבורגני אמר לו, תיזהר, יש כאן חיות מסוכנות, תיזהר, יש כאן חיות, תיזהר, בוא תיכנס פנימה. אמר לו התייר, אין דרכו של תייר להיכנס לבורגן, לגן. זה לא דרך של תייר, מה פתאום, לא צריך להיכנס בכלל לגן. אני רוצה מלון, זה לא התנאים שלי. והמשיך ללכת, צפצף. פתאום הגיעו זאבים, הגיעו נמרים, הגיעו ליסטים. הוא רץ בבעלה לבורגני, לשומר של השדות, רץ לה בבעלה. התחיל לדפוק על השער, דופק, דופק, תפתח לי, תפתח לי, אני מפחד. פתח לו הבורגני ואמר לו, אין דרכו של הבורגני לפתוח בלילה ולקבל אדם בשעה זו.
עכשיו אני כבר לא יכול לפתוח. כל מה שזה בא ללמד אותנו, שדרשו הוא בהימצאו קרוב, אני קרוב, אני נמצא עכשיו, עכשיו את יכולה כל כך לקבל סייעתא דשמיא, עכשיו את יכולה לקבל כל כך התעלות בקודש, עכשיו את צריכה לחזור בתשובה, כי באת לעולם, למה לפשפש במעשים שלך? אני מצוי, את מחפשת אותי, אני נמצא פה, את קוראת לי בשמי. אנחנו קוראים לקדוש ברוך השם, תעזור לי לחזור בתשובה. יש אנשים, אני אומרת לכם, חרדים מבית יום אחד בחיים שלהם, הם לא עשו תשובה. יום אחד הם לא עשו תשובה, הם חושבים שווידוי זה המלצה. הם לא מבינים שווידוי, אדם צריך לחיות את הווידוי, חטאתי לך השם, חטאתי, אני מצטערת, אבא, על מה שעשיתי, סליחה השם, על כל הפעמים האלה שזלזלתי בבעל שלי, כל פעמים שזלזלתי בשכנה שלי, כל פעמים שזלזלתי בילדים שלי, אבא סליחה, אנחנו לא חיים את הווידוי בכלל, תדעו לכם להחזיר בתשובה, חרדי זה הרבה יותר קשה מאשר חילוני, כי חרדי מה הוא חושב? אני בסדר. אני ודאי בסדר, מה פתאום? מה את באה ללמד אותי עכשיו? מה את באה ללמד אותי עכשיו? אנחנו צריכות להבין דבר פשוט, הקדוש ברוך הוא נמצא פה עכשיו, אני לא יודעת לאן אנחנו הולכים, אני לא יודעת, משיח בן דוד מגיע, תבוא לפני זה מלחמה, אני לא יודעת, אני לא נביאה, אני בן אדם קטן. אבל בואו נכין את עצמנו ליום שאחרי, בואו נכין את עצמנו שלא נגיד, אחר כך לדפוק על השער, תפתח, השם תפתח, עכשיו אני רוצה להתחזק, עכשיו אני רוצה להוסיף על עצמי עוד משהו, עכשיו אני רוצה ללכת עם חצאית ארוכה, השם עכשיו אני רוצה, רק שמשיח צדקנו יבוא, כבר אי אפשר לקבל גרים, כבר אי אפשר יהיה לחזור בתשובה, אי אפשר, למה עכשיו אנחנו לא חוזרות? אנחנו נדפוק על השער יום אחד ונדפוק על השער, ואז אמר לו הבורגני, אין דרכו של בורגני לפתוח בלילה, מה פתאום? שאני קראתי לך, אתה לא רצית. שאני התחננתי, שאני הושטתי לכם יד, לא רציתם. איך אומר לנו משלי, תוכחתי לו אביתם, לא רציתם את התוכחת, ברחתם. לא רצה לשמוע מוסר, לא מוכנה, לא מוכנה. אותי עזבו מקור מים חיים לחצוב להם בורות נשברים, אני קורא לכם עכשיו, אני מושיט יד, בואו אליי, שובו אליי בנים שובבים, תחזרו הביתה, בנות יקרות, תתלבשו, בנות יקרות, תעשו מה שהשם מבקש מכם. למה אנחנו כל הזמן מחפשות דרכי קיצור? למה אנחנו תמיד מחפשים דרכי קיצור? מחפשים בזה כולה שיש, יש כולה. למה אנחנו תמיד מחפשים את זה? למה תמיד אנחנו מחפשים את האולי, את הכמעט, הליד? למה ריבונו של עולם אני נמצא פה? אנחנו חיים פה בעולם הזה. כמה פעמים אני אסביר לכם, בנות יקרות, שהזמן הולך ועוזל. הזמן הולך ועוזל, הזמן נגמר. אנחנו לא נהיה פה עוד מעט. השאלה היא, אם אני מלך, איפה היית עד היום? כאלה קוראות לאבא אבוש, הוא אבא שלי, אני חולה עליו, אין עליו, אבל בתוקה, תראי איך את מתלבשת, תראי איך את נראית, תראי איך את מתנהגת, כמה מאיתנו באמת עושות תשובה על דרך ארץ, כמה מאיתנו באמת עושות תשובה על הכפיות טובה שיש לנו, אנחנו כפויי טובה, אנחנו כפויי טובה, את מסכימות איתי, כמה אנחנו תודה לקדוש ברוך הוא השם, תודה על זה, ותודה על קורת גג, תודה על בריאות ועל כליות ועל ריאות ועל הרגליים ועל הידיים שאנחנו בריאים ושהכל בסדר, שאני לא בבית חולים, השם תודה. כמה תשובה על הכפיות טובה, ועל אלה שנמצאים איתנו בתוך הבית, כמה אנחנו כפויי טובה כלפי הבעלים שלנו, כל היום עובדות לקטר, הוא לא בסדר. אבל אם באת לעולם לפשפש במעשים שלך, למה את לא בודקת איפה את לא בסדר? איפה את לא בסדר? הוא לא בסדר. תמיד אמרתי לכם, אנחנו יודעים לעשות וידוי על חטאים של אחרים. הוא לא בסדר. על עצמי אין סיכוי. אין סיכוי. גם איתנו באמת אומרת לבעל שלה, תודה בעלי על הפרנסה שאתה מביא הביתה, תודה לך על התורה, על הקידוש, תודה לך שחזרת הביתה, השם תודה שחזרת לי את בעלי הביתה. וכשהוא נכנס הביתה, מה אנחנו עושות? מלחמת גוג ומגוג בבית. למה לא עשית את זה, ולא עשית את זה, ולמה לא, וכאשר שקנה לי גזר וקנית תפוח אדמה. למה קנית את זה? למה הגדלת ראש וקנית יותר? אוי ואבוי, סכנה.
דרשו בהימצאו קרוב, זה הזמן להשתנות, בנות, זה הזמן להשתנות. אנחנו במוצאי שביעית, יכול מאוד להיות חס ושלום, שתהיה לנו מלחמה בקרוב, הרי האיראנים מאיימים, כל העולם מאיים עלינו, כל העולם מאיים להטביע אותנו, ובשנייה אחת, אל תשמחו על צהל, צאו מזה, בואו. כל הכבוד לכל החיילים, כולם קדושי עליון, בואו נתבגר קצת. פעם אמר רב שטיינמן זצ"ל שיש גזירה על עם ישראל. אמרו לך, אתה יודע. אמר, אם איראן מאיימת עלינו, זה אומר שיש גזירה. זה לא משנה כרגע מאיראן, עיראק, זה לא רלוונטי בכלל. זה לא רלוונטי בכלל. זה לא רלוונטי בכלל, בנות. אם איראן מאיימת, זה אומר שיש גזירה. אם אנחנו נמצאות באלול, זה אומר שאנחנו צריכות לחזור בתשובה. ואל תגידו לי, אנחנו דור חלש, אנחנו הדור שיכול להגיע הכי גבוה שאפשר. זה נקודה. אל תגידו את הדברים האלה. בנו, זה סכנת חיים, כי את לא מתקדמת לשום מקום. זה הזמן להתחיל להאריך חצאיות, לשים גרביים שחורות. זה הזמן להתחזק, זה הזמן ללכת בדרך של הקדוש ברוך הוא, כי אם השם או אלוקים לכו אחריו. זה הזמן שאנחנו צריכים לדפוק על הדלת עכשיו שאפשר. כי חס ושלום יכול להיות מצב שכבר לא מקבלים בעלי תשובה. חס ושלום, בנות יקרות, שמצב שנקרא נועלים בפני אדם דלתות התשובה. מה זה נועלים? שיש לך פחות סייעתא דשמיא. אבל שמשיח צדקנו יבוא, כבר לא מקבלים גרים. כבר לא קשה יהיה להתקדם, לא, זה כמעט יהיה בלתי אפשרי. למה? כי האמת היא גלויה. מה, אתה עכשיו רוצה לחזור בתשובה, שאתה יודע שהשם הוא באמת אמת, שאת יודעת שעכשיו הוא רוצה ממך צניעות גמורה, עכשיו את נזכרת להתכסות? איפה היית עד היום? איפה היית עד היום? היא את יודעת שהוא רוצה כיסוי ראש צנוע, איפה היית עד היום? איפה היית עד היום, מתוקה? אם אני מלך, איפה היית עד היום? איפה היית עד היום? איפה? אל תגידו, בנות יקרות, תבינו טוב, ההיסטוריה חוזרת על עצמה. ההיסטוריה חוזרת על עצמה בדיוק עם מה שהיה מרמיה הנביא בחורבן הבית. שלא תטעו לרגע, רבנים אמרו לא, מה פתאום, אל תפחידו, לא צריך, כן צריך, תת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 
תמיד גילו, גם לרמיה הנביא, עוד 70 שנה אתם חוזרים לארץ ישראל, תבנו לכם בית המקדש. היה לנו תאריך. פה אין לנו שום תאריך. למה? כי זה תלוי בתשובה. זה תלוי בתשובה. שאף אחד לא יגיד לכם, אל תפחידו, אל תעשו זה. עכשיו אנחנו בימים של רחמים. אל תחכו לימים של הדין. ראש השנה זה יום הדין. זה יום שספרי חיים ומתים נפתחים לפניו. אם אתה תמות, איך תמות? יש אנשים שלא אף אחד מישראל מלילים את הגוף חמישה-שישה ימים, לא מוצאים אותם. גם למות צריך רחמים גדולים. איך אתה מת? איך אתה עוזב את העולם הזה? איך אתה בא זכאי או שאתה בא חייב? ברגע האחרון יצרה יכול לגמור אותך. בשנייה האחרונה, אתה הופך להיות כופר גמור. הרי יש לחש מסוים שכל הצדיקים אומרים אותו לפני, פעם אחת בחיים. למה? שאם חס ושלום יצר הרע יגרום לי לכפור בשנייה האחרונה של החיים שלי, כל מי שתרצה את הלחש הזה תפנה לכן היא תיתן לה. כל מי שלפני, פעם אחת בחיים צריך להגיד את הלחש הזה, שאם חס ושלום ברגע האחרון של החיים שלי אני אכפור, אכופר, זה לא על דעתי. הוא יכול לגמור אותך בשנייה. גם למות צריך חכמים של השם. איך אתה מת? ספרי חיים ומתים נפתחים לפניו. ואם אתה חי, איך אתה חי? כמה מאיתנו עלה קשה השנה? כמה מאיתנו קיבלה קורונה? כמה מאיתנו כואב להגוף? כמה מאיתנו הילד חולה, הילדה חולה, הסבתא חולה? לא משנה כרגע מה. כל זה נגזר עלינו בראש השנה. אתה יכול לגזור על עצמך 70 שנה קדימה, שנים נפלאות. על ידי שאתה עושה אלול כמו שצריך, שאתה מתקדם כמו שצריך, שאתה מקבל עצמך עול מלכות שמיים, שאתה לא אומר אל תפחידו ואל תספרי לי סיפורים, והשם הוא רחמן והשם הוא פה, ריבונו של עולם, תפסיקו להגיד את זה כל הזמן, ודאי שהשם כולו רחמים, אבל אנחנו לא מבינים מה זה רחמים של השם, כי כל אלה שאומרים אל תפחידו ריבונו של עולם, מה היה לנו בשואה? 6 מיליון נשרפו סתם? אל תאשימו חס ושלום אף אחד, אנחנו צריכים לקחת אחריות. עכשיו זה הזמן להתעורר. עכשיו אנחנו, הקדוש ברוך הוא נמצא, אנחנו בימים של רחמים. אפשר עוד להפוך את הכל, כל אחד במישור האישי ובמישור הלאומי של כולנו.
אפשר לשנות את הכל, בשנייה אחת אפשר לשנות. בשנייה אחת. אל תגידו שהסוף פחד מהשם, אל תגידו, אל תדברי איתי על זה ואל תדברי איתי על זה. בנות, אלול זה לא רק שירים. זה שאדם, האדם שר שירים, חתנו לפניך וזה נפלא וזה נהדר, והיא ממשיכה ללכת עם גופיות, יש פה בעיה. אז ודאי שירורים של תשובה זה דבר נפלא, אבל אנחנו צריכים להתקדם, אנחנו רוצים לדעת שיש דין ויש דיין ויש ענישה. יש עונשים, בנות, זה לא דבר פשוט, זה לא דבר פשוט. תקשיבו טוב, הוא אמר לנו הרמב״ם הקדוש על הפסוק, את השם אלוקיך תירא. רמב״ם הקדוש, כולם מסכימים איתי שהוא הצדיק, נכון? אין לנו פה שום קושייה. אומר הרמב״ם הקדוש על הפסוק, את השם אלוקיך תירא, שזה מצוות עשה מן התורה שצריך לפחד מהעונש. מצוות עשה מן התורה, הרמב״ם פסק לנו. ואומר ככה, ציוונו להאמין יראתו ולפחד ממנו, ולא נהיה ככופרים ההולכים בשרירות ליבם ובקרי. מה זה בקרי? מקרה. תגיד מקרה. אבל נראה ביראת עונשו בכל עת. מה זה אומר בכל עת? 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, צריכה להיות לנו יראת העונש. ביום אנשים כל אחד מה אומר לך, לא, יש יראת הרוממות, למה את בדרגה הזאת בכלל של יראת הרוממות? הוא אומר, זה פסיקה של הרמב״ם הקדוש, אתה צריך לפחד מהעונש, כל פעם שאת יוצאת לחוב בלי גרביים, את צריכה להבין, יש לזה מחיר. יש לזה מחיר. כל פעם שאת יוצאת לרחוב עם שסע בחצאית, יש לזה מחיר, תתכונני. לפחות היא מספיק אמיצה, יש לך מספיק אומץ לצאת ככה לרחוב, יש לך מספיק אומץ לשלם. מה לעשות? כל פעם שאת דברת לשון הרע, את צריכה להבין, יש לזה עונש. הרי הקדוש ברוך הוא אמר, את רוצה להינצל מהגיהנום? הוא אמר, בניי, באגדות חז"ל, בניי, אתם רוצים להינצל מהגיהנום? תשמרו על עצמכם מלשון הרע. כתב, מפורש. שיגיד לכם לא לפחד מהשם הוא שקרן. ושיגיד לכם לא לפחד מהקדוש ברוך הוא, אל תאמינו לו, בנות. עד זה מצוות דאורייתא של הרמב״ם הקדוש, הוא ציווה אותנו להאמין יראתו ולפחד ממנו. ולא נהיה ככופרים ההולכים בשרירות ליבם ובקרי, ואומר שמי שלא מאמין ביראת העונש הוא כופר. הוא כופר. אם את לא מאמינה שיענישו אותך, אז יש תולכת עם חצי כיסוי ראש, או שכל מנו מתרומם לך באמצע הרחוב, את בבעיה. אנחנו עכשיו באלול. זה הזמן לחזור בתשובה, בנות יקרות, זה הזמן. אנחנו לא מפחדים מהעונש, אנחנו לא מאמינים שמלכותו בכל משלה. מה אנחנו אומרים בראש השנה? המלכות שלך, אבא, בכל משלה. אתה מושל על הכל והיחיד, אבל אם אני מלך, איפה היית עד היום? איך את מעיזה לצאת ככה לרחוב? איך את מעיזה לדבר ככה, את מעיזה להתנהג ככה? אני אומר לכם, נשים, זה חילול השם, איך היא הולכת, עדיף כבר, לא יודעת איך תלכי, זה חילול השם. דוגמנית, זה מצעד של דוגמניות, ריבונו, אין לך פחד. אין לך פחד. אין לנו פחד כנראה. אנחנו לא מאמינים באמת שיש עונש. לא מספיק, אנו 6 מיליון נשרפו. עד היום אנחנו בוכים ומזדעזעים ממה שהיה שם. ואיך בן אדם שלו תעוזה להגיד דבר כזה. איפה האומץ הזה להגיד דבר כזה? אין לנו פחד? אין לנו פחד, ריבונו של עולם. תראו כמה בתי חולים, כמה מלאים מלאים באנשים, כמה ילדים, כמה... השם ישמור! השם ישמור! יש לנו הזדמנות עכשיו! יש לנו הזדמנות עכשיו! אנחנו לא מפחדים מהעונש, אנחנו לא מאמינים באמת שמלכותו בכל משל, שאתה המלך, שאתה המלך. אמרו לפניי מלכויות זה ראש השנה, שהמלכות היא השם, הקדוש ברוך הוא, מה הוא בודק אם יש מורה מלכות? אם את מפחדת, אם את מפחדת, אם את הולכת עם צמוד, אם את הולכת עם צבעים זוהרים שרואים אותך כבר מקצה הרחוב, יודעים זאת, הנה, זאת הגיעה. את הולכת עם עגילים כבר באורך של הגלות, את הולכת עם ציפורניים, חצב הירוק, צהוב, אדום, כחול, לבן, כל צבעי טמבור, פרסומת לטמבור.
אמרו לפניי מלכויות, אני, בוא נבדוק. ואתה מליחה אותי עלייך או לא, שאת כולך שחקנית. כולך שחקנית. זאת השאלה. הרמב״ם אומר, מצוות עשה כל רגע לפחד מהעונש. כמה אתם מכירים שמדברים על עירת העונש? מה פתאום, טטטי, טטטה, נשחד מהעונש, אחרי דוד המלך, דיברנו על זה בעבר, דוד המלך הראו לו פעם אחת. פעם אחת הראו לו את החרב של הסמך מן. מה כתוב עליו? דמו היה מצונן. מה זה מצונן? קיבל רעידות עד סוף החיים שלו. עד סוף החיים שלו רעד. קיבל פחד. דוד המלך, מה קרה? אין לך עירת הרוממות? סליחה? אז ודאי שיש עירת הרוממות, יש דרגות. תתחיל מהעונש. אין לך פחד מהעונש, איך תמשיך הלאה? דוד המלך, הראו לו פעם אחת, החרב של המלאך המוות, נגמר הסיפור. קיבל פחד עד סוף החיים שלו. במאמר מוסגר, מה זה פחד? זה חוכמה, הנראית השם היא חוכמה. הוא קיבל את כל החוכמה שלו בגלל הפחד הזה. בגלל הפחד הזה הוא קיבל. הנראית השם היא חוכמה. אז אתם באים להגיד, אל תפחידו, אל תגידו, זה מציאות. מי שרוצה לדעת האמת, רק יפתח את החומש, זה הכל, לא צריך הרבה. רק יפתח את החומש, יקרא את כל הפרשות, יקרא את כל הציוויים, את כל העונשים, יקרא. לא צריך את גאון הדור בשביל להבין את זה. לא צריך. משפטיך תהום רבה, מפרש רשלי, מה זה משפטיך תהום רבה? התהום היא עמוקה וחשוכה. עמוקה וחשוכה, בנות יקרות. זה פחד פחדים. אשרי אדם מפחד תמיד. תמיד תפחד. הוא מקשה ליבו, ייפול ברעה. אשרי אדם מפחד תמיד. מתנה לפחד מהשם. מתנה, שאני אזכה לפחד ממך אבא. הוא מקשה ליבו, ייפול ברעה. באנשים האלה שכן מפחדות, וכן עושות חשבון לכל צד, וכן הולכות ברחוב, מה קוראים לנו? מה קוראים לנו? מוסלמיות, נכון? אתם כמו מוסלמיות, מה נסגר איתכם? איך אתם נראות? מה קורה לכם? אסור, איך יש כל מיני מגדילות ואומרות, אסור להידמות לגויים. תנו לי לצטט משהו. שאומר לנו הרמ"א הקדוש, יהיה מובדל מהם במלבושיו. ובשאר מעשיו, וכל זה אינו אסור אלא בדבר שנהגו בו העובדי כוכבים לשם פריצות. האיסור ללכת בחוקות הגויים דווקא כשמדובר בפריצות. בפריצות. יש רבנים שגם באים ואומרים לך, מה פתאום? פעם אמרה לי איזה מישהי שזה רב, אמר לה, מה, תראי איך את נראית. מה זה הסמרטוטים האלה עלייך? כשהיא הולכת בצניעות. מה זה הסמרטוטי? זה מטל, זה רב? זה רב? מה הוא חפש? דוגמנית? או שהיא מירת שמיים? הרב שח זצל אמר ככה, נוצר מצב היום רחמנה לצלן, שאצל הערבים להבדיל, הולכים יותר בצניעות מאשר אצל אחינו בית ישראל. תקשיבו טוב מה אומר הרב שח. נוצר מצב היום רחמנא ליצלן שאצל הערבים להבדיל הולכים יותר בצניעות מאשר אצל אחינו בית ישראל. והרי זה חילול השם נורא שהעם הנבחר ירוד ומחולל כבודו בין הגויים. לא כואב הלב? לא כואב הלב? גדול הדור אומר דבר כזה שהכבוד של השם מחולל בין הגויים? בת ישראל היא הכתר של הקדוש ברוך הוא, ככה אנחנו מסתובבות ברחוב באצטלה של דתיות? יש לו לדבר בכלל על אלה שלא דתיות, איך הן הולכות. היום הייתי בחוף הים, חוף מופרד, לכאורה. לכאורה. מה הולך שם? פחד פחדים מה שהולך שם. הן אמורות להיות דתיות. אין כלום, בנות. אין כלום. אין כלום. מה שהולך שם זה לבכות, ריבונו של עולם. איך השם לא יבכה? לאן הוליך את החרפה? אנחנו לא סתם אומרים לקדוש ברוך הוא בתפילה, לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. כי אם אני מלך, איפה היית עד היום? על מי את עובדת? אנחנו עובדים על עצמנו. אנחנו
אנחנו עובדים על עצמנו, בנות, כי היום אנחנו בימים של רחמים, יש לך אפשרות להציל את עצמך, להציל את המשפחה שלך, ספרי חיים ומתים נפתחים לפניו. כל אחד שיש לו אזכרה, ספרי מתים, כל אדם שיש לו אזכרה, עושה בורקסים, קוסקוסים, אוכל, שתייה, מביא את הדודים ואת הדודות ואת כל העולם, לא מבין דבר אחד, שהנפטר בוכה. יש לנו אזכרה לנפטר, למה? כי ביום השנה שלו כל פעם עולה למשפט והוא נותן דין וחשבון על מי שהוא השאיר אחריו. אם הבנות שלך אחרייך הולכות כל היום חצאיות מיני ושסע מאחורה, תשרפי על זה, מבטיחה לך. מה לעשות? אם תשאיר אחרייך כל הבנות שכל מדברות לשון הרע, תשרפי על זה. אלא אם כן חינכת אותם אחרת, אלא אם כן הורדת עליהם דמעות מגיל אפס, השם, שהם ילכו בצניעות. שהם ילכו בצניעות, לא הלך, לא הלך, אבל אתה 100% שלך. אבל בדרך כלל לומדים את זה מהאימא, בדרך כלל, לא ב-100%, בדרך כלל לומדים את זה מהאימא. בדרך כלל. תראו את הילדה, תראו את האימא, אין הבדלים, אין, קשה, נדיר למצוא הבדלים. תראו את הילדה, תראו את האימא. עם כל הצער שבדבר, אמרות, אני מצטערת שאני אומרת את הדברים. יש לך הזדמנות לתקן. יש לך הזדמנות לתקן. יש לך הזדמנות לשנות את הכל. להפסיק לזלזל בנשים שכן מקריבות וכן הולכות בצניות וכן מזיעות למען הקדוש ברוך הוא וכן עושות. איזה תעוזה יש לבן אדם להגיד דבר כזה. הרב שח! הרב שח! הרב שח אומר, בנות יקרות. הרב אנטבי זצ"ל, זכותו תגן עלינו, קבור בצפת. בספר חוכמה ומוסר אומר ככה, והוא היה מוכריח את בנו דורו ללמוד מהמוסלמיות להתלבש בצניעות. והיום תגידי משהו, תגידי, סליחה, מה את קטרגת? מה את קטרגת? מה הקשר בכלל? אם שלך מבין מה זה קטרוג, למדתי פעם הלכות? לא, תלמדי זכות, למה מותרנו ללמד זכות על כולם? תלמדו הלכות זכות, תלמדו הלכות לימוד זכות, תלמדו! תלמדו, תפתחו את הספרים של החפץ חיים, תפתחו את הספרים, תקראו, הלכות. הרב אנטבי, היה מוכיח את בנו דורו ללמוד מהמוסלמיות להתלבש בצניעות וזו לשונו. ואיך אנחנו בני ישראל לא נלך בחוקותיהם, וזה הדבר מקל וחומר. ואיך שפחה תירש גבירתה, איך? איך? זאת הייתה הצניעות, נחלת עבדי השם, אלו נשי בני ישראל. ואיך נחלתנו נהפכה לזרים, ועל זאת ידבו כל הדבויים. זה לפקוד. לפקוד. והיום, ככל שאת יותר יפה, הרי זה משובח. ככל שאת יותר בולטת, הרי זה משובח. ככל שחצאית יותר צמודה, הרי זה משובח. יש חנויות, הייתי שורפת אותם. שורפת אותם, מדלצה שופכת לב, שורפת אותם. זה, עוד עוד קוראת לזה, יופייך בצניעותך, בצניעותך, בזה, בכל השמות ה... הייתי שורפת אותם. אתם יודעות למה הן מוכרות? כי אף אחד לא אמר להם שזה אסור. כי אף אחד לא אמר להם, מתוקה, תביני טוב, את תשרפי על זה. אף אחד לא אמר לה את זה. יש דין ויש דיין ואת תשלמי על זה מחיר. אף אחד, גם אם אני מבקשות כאלה שאני אתן כביכול את החסות שלי על, על, על החנות שלהם. טוב, מה את מוכרת? לא, קצת מודרני, אין מודרני, אין כלום, שום דבר. שחור, אפור, כחול, גמרנו. זהו. נבוא לקראתך, תן לחום. אני צוחקת, בשורה התחתונה, בנות, בושה וכלימה, בושה וכלימה, אומר, איך שפחה תירש גבירתה, איך? שפחה תירש גבירתה, איך? ריבונו של עולם, אנחנו עם הנבחר, לאן הולך את החרפה, מה נגיד ביום הדין, מה נגיד ביום התורה, איך נבוא לשם בראש השנה, עם מה נבוא אליו? עם מה נבוא אליו? זאת הייתה הצניעות נחלת עבדי השם, הצניעות זה מה שייחד את עם ישראל, שזה ניצלנו במצרים, בגלל הצניעות. ואן לקחנו את זה? אני לא באה לחילוניות, אני מדברת עלינו, אנחנו צריכים להחזיק את התורה, אנחנו צריכים לחנך את הדור הבא, אני באה אלינו בטענות, אני באה אלינו בטענות, ריבונו שלנו, לא למדנו כלום, לא התקדמנו לשום מקום.
שום מקום. בימים של רחמים, תנצלו את הימים האלה להתעלו, תבכו על החיים שלכם, בנות, תבכו, תתחננו. אנחנו באלול, השם פה. אני לדודי ודודי לי, הוא פה. דודי דופק, איפה הוא דופק? על הלבבות. אני דופק, תתנו לי להיכנס, תתנו לי להיכנס פנימה, תכניסו אותי. אומר הזוהר הקדוש, שהיה מקום שהיו בו הרבה ליסטים, הרבה רשעים, שהיו שודדים בהרים. ביום אחד המלך לקח את כל האנשים, תפסו אותם, כל השוטרים, הכניסו אותם לאיזשהו כלא, איזשהו מקום. ואמרו לעצמם, אנחנו יודעים מה עשינו, ואנחנו יודעים שגם אין לנו סיכוי לנצל מכאן. עשו חפירה וברחו. ורק אחד טיפש נשאר ולא רצה לברוח. למחרת בא המלך לראות את האסורים, וראה את החפירה שעשו, וראה שהם נמלטו. ואמר לשני, שוטה, למה ראית חפירה ולא רצית להימלט? אומר הזוהר הקדוש, שאמרו לו ככה, ינקרו עיניך ואחר כך יתלו אותך. למה? הוא לא ברח, מה קרה? הוא לא ברח. אומר הזוהר הקדוש, לא, זה לא סיפור הרגיל שאנחנו מכירים משערי תשובה, זה הזוהר הקדוש. אומר הזוהר הקדוש, למה? למה? ריבונו של עולם, למה גם לתת לו עונש על זה שהוא נשאר? אומר ככה, ינקרו את עיניך ואחר כך יתלו אותך. שהקדוש ברוך הוא אומר דבר פשוט, כל הכעס שהיה לי עליהם, הכל אני מוציא עליך. הכל אני מוציאה עליך. כל הכעס שלי אני מוציאה עליך. אומר רבי יוחנן, שככה עם הרשעים, אנחנו יודעים שחטאנו, אבל הקדוש ברוך הוא פתח לך דרך, פתח לך פתח מילוט, ובטיפשות שלך, אתה נשאר במקום, הרעכים שלך ברחו. איך הם ברחו? על ידי התשובה. הם תפסו את ההזדמנות בשתי הידיים וחזרו בתשובה. אני חוזר בתשובה, אבא, אני מתלבשת, אני עושה, אני סותמת את הפה, אני לומדת הלכות, אני מתקדמת, אני מקבלת על עצמי עול מלכות שמיים, אני מבינה, אבא, שאתה המלך. כשאתה המלך, אתה ראית את הפתח ולא ברחת, עיני רשעים תכלנה. כל העצבים שלי, את כל הכעס אני הוציאה עליך. כל הכעס. זה המשל של הזוהר הקדוש. כל הכעס המלך מוציא עליו, כל הכעס. ואומר לנו החידה הקדוש, שזה נאמר על כל השנה כולה. אבל בחודש אלול הכעס גדול יותר. למה? למה כעס גדול יותר? אומר החידה הקדוש, שבמשל הזה הם חפרו את החפירה, נכון? הם חפרו את המנהרה. מי חפר את המנהרה? הם חפרו את הפתח. בחודש אלול הכעס עליך חס ושלום הוא יותר גדול, אומר החידה הקדוש. למה? כי מי שחפר לך את הפתח, מי שחפר לך את המנהרה זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בידיים שלו. המלך התאמץ בשבילך ואתה לא ברחת לתשובה, אני כועס עליך. אני יותר כועס עליך. נתתי לך פתח, שלחתי אותך לשיעור, נתתי לך דיסק, נתתי לך אלון, עברת באיזשהו מקום, שמעת, ראית מישהי צנועה יותר ממך, תתלבשי, תעשי מתוקה, תתקדמי, הקדוש ברוך הוא דופק על הלבבות. אסור לנו לפספס את הרכבת, בנות, הקדוש ברוך הוא דופק, הרכבת של התשובה, הרכבת של הגאולה, היא יצאה לדרך. אומר הרב שבדרון זצ"ל, על משל לאיש אחד שהלך לטייל, הוא פתאום מתעייף בדרך, הוא רוצה לשבת ונח על פסי הרכבת. ופתאום הרכבת מגיעה ככה מולו, והוא בחיים שלו לא ראה רכבת. והוא יושב על הפסי רכבת, והרכבת שועטת לעברו, והקטר צופר, והוא בשלו, הוא לא מבין ממה זה הרכבת הזאת, לא מבין, אבל הקטר צופר, תזוז!
אני אדרוס אותך, אני אדרוס אותך. ככה אנחנו לא מבינים באיזה מצב אנחנו נמצאות, בנות, אנחנו יושבות על הפסי רכבת, ואנחנו בטוחות שהכל בסדר, אנחנו בטוחות שאנחנו נקבל את המשיח בשורה הראשונה, אנחנו בטוחות שפתאום ידעו בחדשות שהוא הגיע, וכולנו נקבל אותו, ונרוץ במחולות ובטופים, והכל יהיה נהדר, אנחנו לא חושבים שיהיה מטוסים, ולא יהיה טילים, ולא יהיה אזעקות, ולא יהיה בעיות, ולא יהיה צרות, ולא בית דין של מעלה, ולא יהיה בנות יקרות, גוג ומגור, גוג, אנחנו בטוחות. אבל הקטר צופר, הקדוש ברוך הוא שואג מקצה העולם ועד סופו, הקדוש ברוך הוא שואג בנות יקרות. שובו אליי בנים שובבים, אם אני המלך איפה היית עד היום, בנות הרכבת יצאה. אנחנו בימים של רחמים, חכיד הקדוש אומר שהקדוש ברוך הוא יותר כועס על מי שלא חוזר בתשובה באלול, כי אני חפרתי לך את המנהרה בידיים שלי. אני התאמצתי בשבילך, אני ירדתי למטה בכדי לתת לך את האפשרות, לתת לך את האפשרות לחזור בתשובה, את האפשרות להתחזק בתורת השם, להתעלות בקודש, להתקדם גם בפנימיות, גם בעבודת המידות, להתקדם בהכרת הטוב, בשמירת הלשון, להתקדם עוד בחינוך ילדים, במסירות נפש שלנו לכוון חינוך הילדים. במסירות נפש שלנו, שלקחת ילדות לשיעורי תורה, אני כל הזמן אומרת לכם, להשמיע בבית כל הזמן תורה, כל הזמן קדושה, בנות שקרות, אני כל הזמן מתחננת בפניכם, אני מתחננת, כל מה שצריכו להכניס להם שהם קטנות, יהיה איתם לכל החיים. תמיד אומרות לי לפעמים נשים, תגידי, איך את דברת עם הילדות בשיעור, עם ילדות בשבת, איך את דברת איתם על בית דין של מעלה? אני אומרת, כל החיים לא ישכחו אותי. הם לא ישכחו אותי כל החיים. היא תהיה נשואה, והיא לילדים, אני אציק לה. אני כל מיני זמזם לה, כמו יתוש, אני כל מיני זמזם לה. היא לא תשכח אותי כל החיים. כשיש בית דין של מעלה, גם ילדה צריכה לדעת שיש בית דין של מעלה. איך פעם סיפר אדמור מיצן, זכותו תגן עלינו, שאבא שלו לקחת לו לאיזשהו מקום, והראה לו איזשהו גוי, דיברנו על הסיפור הזה. ואמר לו, הגוי הזה עובד בגיהנום. אתה רוצה גם לעבוד איתו בגיהנום? סיפר את זה כשהוא היה כבר מעל גיל 90. הוא אומר, עד היום יש לי פחד רק מהמילה הזאת, רק ממה שהוא סיפר לי אבא שלי. עד היום יש לי פחד. פחד זה דבר שבונה אותך. יש יראת העונש, אין מה לעשות. מה אתם חושבו? אתם לא תיתנו את הדין על הילדים שלכם? חינכתם אותם? כמה באמת סיפרת לה סיפורים לפני השינה? כמה באמת נתת לה מוסר? כמה באמת הסברת שזה מסוכן לצאת החוצה בלי גרביים, כמה באמת אמרת שזה מסוכן לדבר לשון הרע, כמה הסברת שזה מסוכן להיות כפוי טובה, כמה הסברת שזה מסוכן לא לכבד הורים, את הסברת את הדברים, או שהיא גדלה ככה על הדרך, שמחת על הבית ספר שיחנך אותה, שמחת על כל המורות האלה עם הפאות שיחנכו אותה, שמחת עליהם, אז הדברים גם נראים בהתאם, או שהשקעת ועשית ועמלת, והתפללת, והורדת דמעות. בנות יקרות, יש גיהנום, יש דבר כזה, מי שלא מאמינה לי תבדוק, יש מסכת גיהנום בגמרא, יש את הראשית חוכמה, יש עוד הרבה מקומות, יש יראת עונש, צריכות לפחד, זה מצוות עשה דאורייתא, זה רמב״ם הקדוש, זה לא אני, אני כלום, אני אפילו לא אפס. הקדוש ברוך הוא נמצא, יש לנו אפשרות עכשיו להתעלות בכל הכוח, לקחת לנו את כל המשפחה. אנחנו לפני הסוף. לתת את כל הכוח. כל הכוח שאנחנו יכולים, לתת את כל הכוח שלי, אבא, את כל הכוח. להקריב, לתת הקרבה אחת גדולה למענך אלוקים חיים, כי דקה אחת. אחרי שמשיח יבוא, אני אומרת לכם, אנחנו נבכה על זה מרורים. דקה אחת, אנחנו נגיד, יכלתי יותר, דקה אחת אחרי שאנחנו חס ושלום נעזוב את העולם הזה, ואם לא זכינו לראות פני משיח צדקנו, דקה אחת אחרי שלא תיתו לרגע, אנחנו נבכה על החצאיות של הילדות שלנו, אנחנו נבכה על היחס לבעל, אנחנו נבכה, בנות יקרות, אנחנו נבכה, לאן הולך את החרפה? אנחנו נבכה על כל זה שלא המלכנו אותו עלינו, אבא. הוא נבוא לקדוש ברוך הוא יגיד, אם אני מלך, איפה היית עד היום? איפה היית עד היום? יכלת יותר לעשות.
הכל אלול בא להכין אותנו אל ראש השנה, להמלכתו של השם. אם אני מלך, איפה היית עד היום? אם אני המלך שלך, איפה היית עד היום? אומר לו רבי יוחנן, לרבי יוחנן, אתה חייב פעמיים איתה. כי אני לא מלך, אבל אם אני מלך, איפה היית עד היום? גם מה שנכין תשובות לבית דין של מעלה, נכין תשובות למשיח. נבין בנות יקרות שהרכבת הגאולה יצאה לדרך, הרכבת של התשובה, אנחנו בעיצומה עכשיו, עכשיו אנחנו בעיצומה של התשובה. וכל אחת מאיתנו צריכה לשאול את עצמה איפה זה תופס אותנו. איפה זה תופס אותנו. יהי רצון שנזכה ונשכיל לנצל את הימים האלה. נזכה לגאל ברחמים יחד עם כל עם ישראל. אמן כן יהי רצון.